מנוע נוסף של התנועה ואחת מתוכניות הדגל שלנו היא התוכנית למחשבה ציונית שרצה השנה, זו השנה הרביעית ברציפות. התחילה בסניף ירושלים לפני 4 שנים. התוכנית הזאת בעצם מאפשרת לסטודנטים לקבל אלטרנטיבה ציונית לתכנים שנלמדים, או יותר נכון לא נלמדים, בכיתות הלימוד ובאקדמיה הישראלית. השנה התנועה שלנו הפיקה 6 תוכניות בהן לקחו חלק מעל ל-1,000 סטודנטים מרחבי הארץ לגמרי. ובתוכנית הזאת קיימנו בעצם עשרות הרצאות של מיטב המרצים בתחומים השונים שקשורים לציונות ולמדינת ישראל, ביטחון, משפט, אזרחות, היסטוריה, יהדות, כלכלה ועוד ועוד. בין המרצים היו מחבר הקוד האתי של צה"ל, אסא כשר, עורך דין בן דרור ימיני, קרוליין גליק, יו"ר ארגון רבני צוהר הרב דוד סתיו, הכומר גבריאל נדף, דוקטור מרדכי קידר, דוקטור גיא בכור, דוקטור גוסטבו פרדניק, מזכיר הממשלה לשעבר, עורך דין צבי האוזר, ועוד רבים וטובים. וכאן אני אעצור. אז לקבלת פרס התוכנית המצטיינת לשנת תשע"ו, אני גאה ומתרגשת להזמין את דורית שכטר, איפה היא? ואת ליטל צבע. דורית ירכז את סניף בר אילן וליטל ירכז את התוכנית למחשבה הציונית בבר אילן, וזאת עבור העבודה הקשה והמדהימה שהן עשו השנה בבניית והרצת התוכנית אצלן בקמפוס.